כסובס דף סמכתז רשב צחון בעזר השם, עוני בעומד. מרגד גמורת תולולי רב לרבי בין יחיטה. רב עוד גישיקט, האיגרס שלוימים, פאה רבי. ונצובישן דישורס וששיקט עוד נאיגרס שלוימים, עוד המרען גישרים דישיילה. דמר המשיב זוק, תזיל לי צייטן אורש גיוון, קלור דרטה ושריים תורה שבעל פה, פאפאט עוד גישרים נאקסטרה סוט שריים. ווס ונשאר סתמרען גיטון נוטן, או אחין ששי עבדו מהו. זו משאבה ונדנחוסן ומיאר שפונטטן, נם די תוך תנדון יפה נמצונישט. דבריף קומטון צרה בקודש, אבי יוסיב רבחי הקמי, הבחי הזית ספרים. און רב אלין דמריב, אומה להפרק את הבחי הפרה בן, ווס מיין תרב צופרג, מורחוז ומפקאים דנחוסים, או עם מישקלו דנחוסים פער בלחויב. אומה להיזוק תמרה במיין אף כמיני, בין מוכרו, בין שמישקנו, מויצין לפרנוסה איכט ומשבודים, אז ימוד גלון דפרדי קשיר, ואין מויצין למזוינויס פדית איכטו. פריד גיבור ורב, אם מוכרו קומי בו אלי, נכתוב לי מוכרו. אם מישקנו קומי בו אלי, נכתוב לי מישקנו, פוסטה גישרים ששיבדו. אין תפי לגמור רב, תרווה יו קומי בו אלי. וסובה, איקסים לי מוכרו, או ניחה איש הולך לידי מויצין. הזמר לו זו מפקפתי מויצין, כל שכם מישקו זו לא ממש כי מזיך המויצין. אבל איש הולך לי אין מויצין, אלא כנשביס נעקעתם מישקנו קומי בו אלי. אבל יש עליו כזה יפקף, נאמן יש לו עוספן לקור חסף, נעמש מצד שני, אי כסיבנה לידי שיילה במשכנו, איש הולך לידי אין מויצין, ואיסך כל שכי מוכו. אבל איש הולך לי מויצין, אקתם מוכו קומי בו אלי. פרפר תמח לתגוון איך תאיב לי שיבדו, דמש מאוכה ומש מאוכה. אז היא ויתה קוצה גספקת, אל איכר עצוב ועובדה, מתקי שיקן עצוב ועובדה. אז זה עוד רבי גזוקת. ורבי יוחנן נאמר, איך עוד זה ואיך עוד זה, סייטום הזו מפקף, סייטום ממש כגוון, אין מויצין, פדינדוניה, פונדיטכתו. אי בוילו. לרבי יוחנן, לא ישמיע לי עוד הרבי, עוד פושט נשגיאות וסרי בזוקת, או והיא ישמיע לי אבי מקבלי, הגצר נשדין גם מתתנה, או ידיל משמיע לו דגירות פורי בסברתו, ולא מקבלי, או צגידו גם איתם. מרי נגמור את תושמה, דהיתמה, מי שמס והניח שתי בונויס ובן. ונאין אפל ניתכתה וקודמה רישוינו, זאת חס נגעת ונות לו איסו נחוסים. דהי בריקה, גייצם זון, עובר ולא הספיקו שני הוליק בו יספר לצווית את חס נגעת עד שמי סבן. יסבר יער שנדיגנצה נחוסים, דרבן עוד שגעת כי קינדר, גייטוס זיין השווסטו. יסגייט, אלפה די שווסטו, אלפה די שווסטו. עומר רבי יוחנן שני הוויטרו. זיקן ניז'וגן, אז זיוויל פרטנמן האיסור וזה עוד חס נעזיב ידיר שתת גינומן, איך חטפון בידנס חלוקים. נה, זאת מבעת גם צוטלת, אלב ופלב, דם וסמד יער שנפנה ברודו. אז זית רבי יוחנן גזוקת. עומר הבחנינה, פוספס. באמס, דר זון, עוד החויף צוגם, פדי שווסטר, מזיעות חסיני. שתל זכפור גדולו מזו אמרו, אז ונעוד פקייף דו, ונבודו פקייף דו, עושים מויצין לפרנוסה ומויצין למזוינס. ואת אמרס, אז עוד ניש פקייפט, סגבליבם בהם, סנוע ריבה בירוש את זני שווסטר, זוקסטה השני הויטרו, אז איתן את אופה רבי יוחנן. ואם איסה, אימר ונדן זונגטקה, אז רבי יוחנן וייס פושט נשפורי בזוורטו, ארצר איצטר לראשוינו רבי בזוורטו. נאמה לי ווס פרקס תמירופ, פרקס מירופ כאילו מהפסק נשריך תקפורי בזוורטו, מה נאמרו? ועוד גזוק גזע גדול מזו אמרו ורזוקטוס? איזה פמן אז פרווישטויס, אז עוד קיימוש גאות פורי בזוורטו, וולטה גאות פורי בזוורטו, ציטה תקה צריק. זה לימור ורזוקט, ודיל מלו אוי לום לא ישמיע לי. הרות פרדם את הזוג דהלוך מפרטפורת גזוק, תנשגרת פורי בזוורטו. וכי ישמיע לי בשעה עשרת גאות פונדם קוביל. ונותק השפט הגאות פורי בזוורטו, ונותחרות הגעת. איי, פלפרטקה? ורב חנין השרייתם גדוי לו מזו אומרו, פרקטון נשמי אומרו, וייסטקה אז רבי זוקטוס. איזה בזי, רב חנין הגירכת, איבדו וייס ורבי זוורטו, נאלס ורבי, יפרוסטקה דו זוקטה אז ויטרו, לתרת ציז, ושייני אוסום דהי כרבר בייסי. דגן צזח, וסידה גמיסו נחוסים, ואז בזיות נישט. או בדוצי, קרוגן דירוש, איזה קריק תעל בירוש הפונדי נחוסים. דף ונשפר להם גבם, איסו נכסה. אומה לרבים על הרבה שבו זוקסה אטום הזיות דף ונשגב. אלא מה, תושתה זכפור, אז המידל, תסתה תגישתום, אשכחם מציע בלמה, ותרופם סגוליסם מציע, די קרב הרבה זאת עשר גלט נשתוב, או חנם וזאת פשעה זאת חסיני, די לא יאבנו נאיסו נחוסים פתעת נסחוסים, מייך את עסק? אומר לי, אנו רב הרבה זה מהנה נכסה כאמיני, פונדי זל בנחוסים פונטטן, איזון יקום מציר העל בירושה, איז ממילא נשתוק נסי בצרגב איסו נכסה. או בתקה ונבודו פקייף הצוויתן, איז גייצת הכנמם ומשובודים, אז איבי רבת גזוק, רבי יוחנן גייצח נשדיג המתרבי. אומר המימה, בס יורשס אבא, זאת הדין פונה יורשס, עובדריסו נחוסים, בתור הסירוש שגמני תקונה.
אומר לרבה של העמימה, קום טויס ונאי נברתה, אז אין שכי מלכוי ונורא יוירש, יזעילו בוי לסלוקה בזוזה וכנאה מנלמות לסלוקו, תקין נזור מבין נשגם פני נחוסים עלין, וילדי גם גלט, כן איזה נישט, וזיהו את העדים פני יוירש ודי נחוסים עלין, אומר להין, יו יו, אתה כזה יאלתיך, פרקטר רבה איתו, היא בוי לסלוקה בחוד הארה, לא ידיר אז היוירש, זה רשת שפעה לנחוסים, יהיה נכס ונכס רוצה הצנטל, יסתום מזדה פור קרקויס, וזיקום לזוג נם דגן צנצלת לעניין קרקע, או חנאם ללמוד שמסלק לו, זוג תנאים, יכבי לצנט מפיין קרקע ומקרקע, אומר לי אין יו, זאת הכסחוס. אז זה אותה מימה גזוג. רבה שום אני, בעס בעלס חוי ווה, זאת עדים פנה בעלס חוי, ממילא זה מוזן שגם פני נחוסים, זה כן נרגב אין קרקע, וזה כן נרחת גם גילט, ועל זה נורא בעלס חוי. זוג דגמור ואפה מימר עוד הרבה, ואיזה פתר צריך יצג, דאומה רב מניומי ברידה רב ניחומי. הבקעים נקמי דה מימה, חמול גבעם בהם מבזן, ועשו יעיצה לקמי דה וסקובויה איסו נחוסים. וחזיסה לדייטה, די בוי לסלוקה בזוזה, אבי מסלק לו. יחו גזן, פון נמדס פן המימה, אז הרזמאס כמדו גם מסלק זן, אבו עושי גבעם. חו גיירת, דשם מאחד אבו כאמרי לו, עוד גיירת ודי ברידר זוג מפדי שווסטר, ואותונס גיפס כמדו גם הצנטל, אילה אבו נזוזה סליק להם בזוזה. וולט נוצגעת גילט, וולט מנהיגם גילט סבלם ננחוסים. מומש כמרירה, מומש כנגילט, מוזמן דרגם פנינחוסים. הוא נעמי מאות אז גילט, ואישתיק, ולא אומר לו למידי. ואוס תגישוויגן, רוצה לדעת הרי מישהו זה זוגן, ואוס אפס. אפילו בנירות גילט, קנטן שמסע לזה מיד גילט. הוא נעזור את זה סניש גזוק, טבעי ססר צריג יצגן, אז היא כן נתה כמסע לזה מזוזי. זוג תאיסס, אז עוזב נעמי רדי כזך. אז עדיין נרט אפס, אז אבא סניש ריחתיק דף הפרחתן, אני שמזור נדען את מסקינגים ומתם. אז יש תלו אינטייס מכאן רוגל רבינותם שחזי גפירת, כשהוא יושב בדין, ואיך הוא נבע לדין עם מגזם לחברוי, והוא אמר כך וכך תסחייב לבדין. רוגל או רבינותם לא אמר שקר התודוי וכי לא יסחייב. שאם אלו עדיין לא אמר כן, מה היום הוא יחייך מניומי די אישתיק המימה? פונם זפמן אז עדיין דו זכרי מישן, הוא מפרחת נהיה נמסטאוסים. זוג די מורה, ואז שדעם אז בעלס חוי ואווה, אומר ענה איך קירה, דעה בה או דעה אחרי. ותרווג ישתלת אז איסת בעלס חוי פונם טאטן, und die kinder darfen zum dem tanz heu was man seine noch osim heute ache oder ne und da weg ist der khatkhile asaba las khoev von die brider le meinaf kemine zwenaf kemines le migve le beinonis shloi bishvue oder ve zibur is bishvue wenn ein mensch kommt monen noch von die noch osim von yesaimim a khoev ratat et mikumt ido zwei sachen koidem kol von aba khoev allein nimmt man von beinonis nicht von die beste felder nicht von der ärgste felder aber man kommt von yesaimim nimmt man von die ziburis noch a sach פארר מונט דאף שווערן אז ער האט נאָך נישט gekrogen dem חויב weil er schon da so weiß nicht is deuchet ey me sorgen as sie dem tatensach חויב i bischas die tochter kommt darf sie schwerer so noch gornisch genommen von den hausen von taten und sie nimmt offen sie buts aber da mit sorgen as aber חויב auf die brider is die brider darf ringen von beinonis und kein schwue mai was sie da loch in dem so die mor toshba der ravine agbe le brate der ravashe ravashe is weg von die welt und er hat immer gelost zwei Sinn. Die Sinn sind gewähnt Mar und Rav Somme. Und er hat immer gelost die Tochter darf rausgenommen. Mar hat gelebt. Rav Somme, er ist gestorben und wie die Achroinen verrechten durch Rasche, wie steht er in Zeit. Also wie die Rischöne fragen auf Rasche. Als Rav Somme gestorben später, kommt er zu sehen. Als Rav Somme hat gejahrschen Talb und Mar hat gejahrschen Talb. Aber später Rav Somme gestorben, ist ein Sonntag gejahrschen Talb. Jetzt da kommen die Schwester, Monen der Rissu. Darf sie nehmen Alb von ihr Bruder und Alb von ihr Plomenik, was hat geherrscht und ihr Bruder. Und er gemacht hat sie. Mit mehr Brüder war sie, was er allein gelebt. Und er genommen Beinonis und Schelei beschwöhe. Verwurst er, weil der Bruder allein ist aber Chöf. Aber mit Brief und dem Sohn der Rafsame Brüder war sie. Er zollt schon nach Chöf von seinen Taten vor Rafsame. Und er genommen der Keder Chilik von Siburis und beschwöhe, also die Schwöhe hat noch gar nicht genommen, vor dem. מגיד גמורה שולח לי רב נחמיה ברידה רב יוסף לרבי ברבונה זוטה מן הארדוי. ועושה גיוון, זוג תראה שאיש שואח הסבוס לפני רב נחמיה, הסיכום תריסו נחוסים או בדין נחוסים ליקטין נמשתות פור רבי ברבונה. עוצם גיבטן, שיקה בריפה מזלמה אורי סלפנדורטן. עותם ישרים עם בריף כעסיה או יצא לכמוך, אג באיסו נחוסים, אפילו מיץ טרובלה. תפרד לקבלת המגילרנט, אז רבי זוגת עמימון תיסו נחוסים איפה מטלטלים. Oberot galten ve andere tanoim, was mir gerade am Mann samach leikes, am imont nof von Karkois. Ota besogt mon von alle Karkois, na viele von dem Itztrubel, sagt Rashi. Da moishov amasarachayim, da stein von dem Mil, da runterste stein, ke moishen, mon von dem umekarke choshiv lo. Omer Ravashi, ke avine merafkane, ave magbinen, afilo meam lede beise.
אז איך את פוני סחירס וסערי קומן פוני שטיבר פוני מטאטן, עוד רגימות אפלי סיגלד עם בלצי קומן פון קרקויס, עוד עושדים פון קרקויס. שולח לי רב אונון לרב אונה. אונה חברים, אונה מי חבר, שולם. כי אסי או יצל כמוך, האיש או קומצו למדם ריב, אג באיסו נרסה אלפה רוי סמונם פוני רברידו די איסו נרסה. נפשע סיכום מדב ריב, אבי יוסיב רב שיש הסכמי. און, רב אונה עוד גאות, ועוס רב אונה שרפת ביטזה, ביטזה, אונה חברין, כאילו אז אין חבר. אומר לי, עוד תגדו כבר רב שיש הסן, זי לי מלי. גי זוג פרבונום בלושן גנאי ורגי דר זוגן, או את מרגעת, את נשבל לזוג הזה, זוגתנו בשם תהיהי, יכלי גרעיין אין הנידוי מנדל היום עלי. ורסת ניז'וג אינדם אויף מסיכי זוג. זוג גם הזה. אונון אונון. פומן זה לכמונן, מי מקרקה, אוי מי מטלטל, מטרוגרד סמך לייקס. נוח השיילה, הוא נשאיר לקבל את זמנגת הרפור גנג, ועושי דה קשף נשיילה. ומאן יוסי במרזיכה ברשע. ראות נשגוב זה סימן, את הברעה של הצלטון שמצגמור נמד בי זוגת, ממסה בביס אובל ברוי שקורים, בשעס מזיץ הסודה בביס האבילים, ומדקן ורזיץ בראש, ורזיץ הצוויתו, סגמן נאיבו שתי בטון, די אונטו שתי רבטן, ורזיץ ברוי ששולחון, דרובל, צודי מנחמים. עוזל רב שישס לקמיד הרבונון. הסקדייצו, אתה נשוון נרווי זופם, וסרטו מהזה ביליג, זוגת רמה קדומה. אומר לי, מה הרבה? דוביס מי רבי, או בברבונה איז רבי דה רבי, איריז דיין רבי, אז גרס אופן דיר. ושמו תשומת את רנגלית הנידוי מן דלי אומר לי, ווס את נשוג דנוס וסרגי זוג. וילאב דשומת ולמח נשדם נידוי, לאבי קמינה, אבל תכניש גזוגת הזה, חונשקים ברירה, ונראה פטנצו זוג מסעת הגזוגת. אונון, אונון, מי מקר כזה לרגע מיסוני חוסים? אוי, איך את ממטלטלי. ואומן יוסי במרזיכה ברשע. שי, עוז על רבונה לקמיד המרוקווה, אומר לי חזי מריך שולח לי רבונה. השיקט מיר אונון אונון ואויד מרזיך את השולח לי לא ידענה מייניו. קודם כל אמר מבא הזה, שפטר פיק מרשל וסרווי שישבו זאת טייץ' מרזיכה. אומר לי אימלי איזי גופה דאוב די חווה. זוג מר מי חווה ווסיג ונדי מייסה. אומר לי אוכב ואוכב ממייסה יוחמי שיקט הזה אותו מצריג שיקט. אומר לי הרגירכת גברי דלו יודע מייניו מזה חוויס נשדון טייץ' שולח לי לרבונה אונה חברין. דו שיקסטם הזה, זה סטוח הזה עשר גרסה פונדיר, דו ואיסי שדם טייץ'. ומילא זה גירכת. איסטרפה דימו אותה כמי מרזיכה? אובי, תכסיב כיו אמר השם, אל טובוי בייס מרזייח וגוי ממרדות מפניר מיוסי ושעס, רדות מפניר ואילס. ופבוסתה כרוף מנה מרזייח, ובמבלזן. אומר רבא בו, מניין לאובל שמייסה בראש, דו אומר עצוב את הקבדישיילה, עד האובל הזז בראש. שנמה אבחר דרקום וישב רויש ואשקוין כמלר בגדוד כאשר אבילים ינחם. אז היא ואבילים ינחם זיז ברויש ולכר זיץ ברויש. זפמן אז דר אובלר זיז בראש. פרגידי גיבור הזה אשתי תוך פקרת. ינחם אחיר משמע דר מנחם אל זיץ בראש נשדר אובל. או מערב נחמם בר יצחוק. ינו חום כסיב. זוק טרשי. אז היא. אז אין לחולם הפסח, לגע פסח בשומוס, אלו אם כי שתי תנור דמה א' או דראי, או דודוס במסוירס, אז דה הפסח חונטו דם. או בדו שתי תנשקין א' נור דם, אלו מה ידוס את המסוירס, או בעל פי מסוירס הכסב, כמלין אני ינוחום, ועושה דוסי ינוחום, זה המנוחם עצמוי, דרוב למסנחם. טייס וזוג, תעשי דוחוק, מייך טייס את זוג אנדרש ודרק בין המסוירס, וזה דרשן הזה. זוג טייס וס, מבעל צודדת שתי בשר מנחם, צו נשכן לטויסום, ואז שתית מיטה יוד, כמה זוג ינוחום, מכן זוג ינחם. הזדרק דתקה מילנטה כינחם, או בדר שינו וסישתית עזה אויף מיטה יוד משמתמם, דוס ברנקטונט תודר שינן הזה. מרזות רומה מאוכה, וסור מרזייח סרוכים. מרזייח מיטה כדרובל, מר וזוך, זוג תראה שמי שנפשו עם מורו, ובדי תוי זוכו סיפרוק תפונם, נעשה שר לסרוכים, סרוכים מיינדי חושב, ולסייס עזר זיץ בראש. הומר רובה, אילכסה, ממקרקה מונטמן ולא ממטלטלי, בין מזויני עמדיו גם נוכן שטרבן, מזויני סבאס, מזויני סאלמוני, נמנוס נורפון קרקוי זה דתת אותי בגלוסט, בין לקסובה, דקסובה זה בזדי אלמוני מונט, מונצי נורפון קרקוי זה שמטלטלים, בין לפרנוסה נדוניה מונט מנכת נורפון קרקוי זה. זוג דמישנה, המשליש מועויס לביטוי. זוג תרשה, פארן שטרב מזמוסה מויס ביאת שוליש, לצר ביטו אגיתם גלט, ליק נויס סודה, אוי נדוניה לקשתי נוסי. בשעז את חסטו, אסתיר קייף הפלד, עודר הנדוניה. איז למייסד, האחרוי נימוד של זך, המדזני גימור עד הגן צנדיד זרום הפלד, היבוא סייסט אוי נדוניה. היפנו אישו את הליינג הפשט,
דה פני שלמה זאת הפשעת זזי. הזוקתם ליקנו יסודה, דו כיף הפלד, דרשת איזמנה זו דטרפסת הפלד. אי דו טרפסי שקיפלד וזו עוד שחסינה, הגיב דו יגל תפן נדוניה. וניצטר, היא קומנטה כעזה זך. זוקת רשי, ואי אוי מרס לאחר שניסיס, ונטייסס פרקטוף רשי, המת זה נגימור, הדגן סנידן תקנור באירוסן. איזם דה זון, אז רשי מי צזון, אז יזוק בדי אירוסן, אז יפלוס צחוף לאחר שניסי ודמה נטון. ונפלי שלמי מסביר, אז ירצח תק, אז הטרפת הפלד. ונטרפת הפלד, ונביל רוס כיף, וזיזוק תנאי. דו כיף מנשקינפלד, ואי אוי מרס נמון בעלי אולי, גיבם די גלט, ונרת כיף הפלד וניחבל. יעשה השוליש מה שהוא שלש ביודוי. הטורן שאתה רואה סלז ניגל, תדף הכיף הפלד אין הרוסגם. דבר רבי מאיר. רבי יוסי אומר, עבד הכן אין הרוסגם, ושתה זכפו וחיינו אל הסודי. של זכפו, ואין, אותי כיף את הפלד, ונגיד את הדיפלד, שנשתו דיגלד. והיא רואה אצל למויכו, זה גייט וזה יפקף דיפלד. הרי מחורה מה עכשיו, כן זה הספה לפקף. הזדועכת מה עכשיו, קוק גיבה דיגלד, טרח, תסתי גם דיפלד, ותספקפת. פירטו איז די משנה, ומאת זה נגמור ורפירטו סייס, באמת והוא אמור עם השוי מילו, בגדוי לו. אבל בקטנו, איז אין מייס הקטנו, כלום נבד דה אלטמן אישו, צובו זיזוק, נושו לישדף אלטנו, מחם וזאתת אתם גזוקת. זוק די גמורי, טונו רבונום. המשליש מויס לחסונוי, ליקח מן, סודר לביטוי. ויהיה מרס, אינוסנו לבעליך פלוזוך ופן. הזמין הניסויין, תום משתית שנורדי חסיני, אורשוס ביודו. זוק טרשה, שאף האב לא לא בדייתו למוסר ביד שוליש, אלא עד שתינוסה. למי שניסייס, איזה בעל זקה לאכול פיירויס, פוני נכסה מילוג, דף הנמצושתן לקרקצס, נכסה מילוג. ועושי עוד אישה אלי מנאירוסן, זי איז ניסארס גיבור, וזי זוקט. גיבוס פרמן, דו כיף מנשקינפלד. איז יעשה השוליש משהו שלש ביודו דיבר מייר, ועל מיץ ולקיים דיבר המס. רבי יוסי אומר, הגדוי לא תום, אז איזה הגדוי לא, זה נשקין קטנו. בין אז איבטו סמינה ניסוי נוכן חסן, או בין מנאירוסן, או רשוס ביודו, צוקרינג ניגלט. תום אז יקטנו, איז בין מנה ניסוין, בין מנאירוסין, יעשה השוליש משהו שלש ביודו. איז למעשה, רמיות נחל לגבי ניסויים ביתאירוסן, רבי יוסד נחל לגבי גדוי לצוקטנו. מהי ביניו? ונדע ויכוח צווי שזה. בקטנו מן הניסויים, עודר בגדוי לו מנאירוסן. אילי מה דוויכוח איז בקטנו מן הניסויים איקה ביניו, דרמר סובר. אז אפילו זה קטנו הרשוס ביודו צובט ניגלט. ועוס רבי יוסד למימה, אפילו מן הניסויים נעמה, איז גדוי לו הין, קטנו לו הין. רימה סייפה. ועוס המגילרנט, הנה מוי ספופונים משנה. באמת ואומרים בגדוי לו, אבל בקטנו אין מייס הקטנו כלום. ומגיטי רוסנישט. הו מן קוטונו לו, ורוטו איז גיפור דה באמת ואומרים. אילי מה רבי יויסי, אז רבי יויסי זוג תפילה, יחזוג עד השולש דווגם ניגלט. או בדווקא בגדוי שבקטנו, או מרי ששם הסמינו אז הרי דווקא בגדוי לו. פוניפרדי קברטה זיינה, דומה רבי יויסי באונזן עם ישנה, וחיי נוילו סודה וירוי צו למוחו, הרי מחורו מעכשיו. איזת מן, אמירת וגדוי לו דה בסזוי נהין. הגדוי לו זיקה מפקי פנפלדו, קטנו דלב בסזוי נהי לוי. די גאנצע טאנף רבי זיי ווען גיבויט אז יקן פאקייף מיט אייך מרד פון אגדוי לו וואו דאפער סויס פיום אלע מוזע דא רויס פון די מישנה רב מייער איי ווי קלאפט דאס די וואט פון רב מייער וואס זאגט דא שוליש גיט יוס נישט מוזע מי חיסור מחסר אין די מישנה וואך קטונע אז רב מייער זאגט יאס א שוליש משהו של ביודה מיט צד קיין ברמס באמת בו ממורי מי נוירוסן אבער מן ניסו אין רשוס ביודה און אוף דעם פיר טרויס באמת בו ממורי בגדוי לו דן סמול פולק מני אר בקטאנו אין מייס קטאנו כלום זא מאז רב מייער אל תייחת אז בקטנו גיטמנישט. איבוס יודה ויכוח צביש רבי יסי מתרמייר אין דברייסה. אלו גדוי לו מינו אירוסין איקה בניו. אז בוס. אז דתנקה מרמייר עוד גזוקת. אז מינו אירוסין יעשה שולש משהו שלו ביודוי. אפילו זה הגדוי לו. עובדם קומת רבי יסי ונרזוקת. נין. איב זה שאין הגדוי לו. איז פולקט מניר ומגיטו דיגלט. תומה זה הקטנו. אפילו נורדי ניסויים נישט. אינדם תקן שלו כביכוח צביש רמייר מתרבי יסי. איתמה רבי יודה אומר שמואל הלוך הכי רבי יסי. אז ווס, אז אפילו זה יפוד אותו סמנה אירוסן, זה הגדוי לו גיפ מנירוס. רוב אומר רב נחמן, הלוך הכי רמייר, אז מיצו לקיים דיבר המס, ומגיט אירוס נישט נור נורדי ניסויין, וזה הגדוי לו דן סמול גיפ מנירוס, ודן סמול כמי שמוניה זה מפונדמנד, אתה תלינות גיבולת מזוזגם דן סמול פרמן. ויזדו, איזדאף סמכתס.